כן, שבוע שעבר ראינו, עדיין היינו אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. אז ראינו אורח חיים למעלה למשכיל, הצדיקים, אורח חיים למעלה. תמיד המוח לא נמצא למעלה בעולם העליון, בעולם הנשמות, ששם זה החיים הקיימים, העולם הזה זה עולם חולף. הגוף שלנו זה מלבוש, אבל למען סור משאול מטה. אומר הרב, תדע לך, נקרא את זה בלשון שלו. זה מה שאמר שלמה עליו בשלום מחוכמתו, אורח חיים למעלה למשכיל. צריך לומר, כי המשכיל יודע, כי אורח חיים למעלה, בעולם העליון, שהוא עולם הנשמות. ושם החיים הקיימים, כעניין שנאמר, והייתה נפש אדוני צורה בצור החיים, ואת אדוני אלוהיך. כי משם לוקחה, ושם תחזור ליסודה ונשושה. שכן כל דבר חוזר ליסודה הראשון. כן אומר, וישוב האפר אל הארץ כשהיה, וארוך תשובי לעלים אשר נתנה. אבל מנפלאות השם הוא בשינוי הטבעים לעשות נקמה ברשעים. יקראת, יקראת נפש הרשע ולא תעלי ליסודה ולשורשה. אבל תרד לשאול מטה, להיות נידון, להיותה נידונת בגיהנום כפי רשעה, כמו שנאמר, יקראת, יקראת הנפש ההיא אבונה בה. ודרשו חז"ל, יקראת בעולם הזה, תקראת לעולם הבא. ואומר נפש החוטאת היא תמות, ואומר כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. ואומר מקרה אחד לצדיק ולרשע כמות זה, כן מות זה. מקרה אחד לכל. אמר רבי יהושע כי המוות עוברת על הכל, לא משנה, בסוף כולם מתים. ובעניין המוות מקרה אחד לכל, כמו שאמרו חז"ל, והכל מתוקן לסעודה. ומושיבין בסעודה כל אחד ואחד לפי מעלתו. וכן כל בני אדם מתים בעצמותיהם כל אחת לפי מעלתה. אחר כך אמר ומי יודע, כלומר, מי שהוא יודע, הוא ישכיל. כי רוח האדם העולה למעלה. רוח צדיק שהוא נקרא אדם. העניין שנאמר סוף דבר, כל נשמע את האלוהים מירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מי נקרא אדם? מי ששומר מצוות. כלומר, כל האדם לא נברא אלא לזאת הסיבה שהוא יראת שמיים ושמירת מצוות. ורוח הצדיק בלבד היא העולה מעלה. אבל רוח הבהמה, מי זה בהמה? זה לומר רוח הרשע. שהוא כבהמה, שהוא רודף אחר נאות העולם הזה, שפל כמו הבהמה. הנה היא יורדת למטה לארץ, כלומר היא נחרטת ויורדת לישון מטה. על כן אמרו כי המשכיל יודע כי אורח חיים למעלה בעולם העליון, למען סור משאול מטה. צריך לומר למען תנצל נפשו ותסור משאול מטה, והוא גיהנם המכונה לשאול תחתית. בפני זה אין לו אלא עובד להיות לו עסק במחשבה כי אם בעולם העליון כאשר בארנו. איפה המחשבה של האדם צריכה להיות? אחד הדברים שאני בדרך כלל אוהב ככה להזכיר שלא יבוא ולא יהיה בהזכרות או בתי אבלים, אני אומר ככה. שלמה המלך אמר סוף דבר כל נשמע. תהיום ירב את מצוותיו שמור כי זה כל האדם. חז"ל אמרו, מסכת שבת, כי זה כל האדם, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. מה זה צוות לזה? הוא עיקר העולם. מה יהיה עם זה? הוא עיקר העולם, וכל העולם שיש כאן מסביבו זה רק צוות שלא ישעמם לו. הוא מטרת העולם, צדיק יסוד העולם. אז תמיד אני אומר ככה, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירב את מצוותיו שמור כזה כל האדם. שני אנשים עומדים ומתווכחים ביניהם. אחד אומר לחברות, תקשיב טוב, אני אומר לך, העיקר של החיים של האדם זה כסף. כסף יענה את הכל. יש לך כסף, אתה מלך, מה אתה רוצה, אתה יכול. שני אומר לו, תשמע, כסף, כן, אבל אם אין לך מעמד, אין לך כבוד, אז מה אתה שווה? בנט יש לו מלא כסף, הוא תמיד היה עשיר. מה היה חסר לו? כיסא, רק הכיסא יגדל ממכה. אז הוא הלך לקח כיסא. אחרי שהוא טעם את הכיסא, אז הוא רוצה גם את מנעמי השלטון. מה הוא רוצה? שמעתם? הוא, בשביל להיות אחד שמקבל את ההטבות של ראש ממשלה אחרי הפרישה, צריך להיות שנה וחצי. הוא היה רק שנה. אז הוא ביקש מהלפיד הזה שיחתום לו שהחצי שנה שהוא יהיה זה כאילו בשבילו ואז הוא יקבל את ההטבות. אז הוא רב איתו, הוא לא הסכים. אמר לו, הפוך, אתה תחתום לי שאני אקבל. שמעתם? זה מחלוקת האחרונים. זה אומר בכו וזה אומר בכו. איפה המוח שלהם מונח? אכפת להם מהעם, אכפת להם מהמדינה. הוא עשה את שלו, יאללה, הביתה. אבל מה הוא חושב? הוא רוצה לעשות כל מיני דברים כדי שלא יהיה לו נוח. הוא יקבל 50 מיליון שיתפץ את הבית שלו, הוא רוצה שבק, הוא רוצה מבק, מה הוא לא רוצה, בסדר? אז כבוד, שמע, אם אין לך כבוד, אין לך מעמד, מה אתה שווה? אז הנה הוא השיג את הכבוד המדומה, שזה לא כבוד. זה בושה וכלימה שאנשים הרי רואים אותו, מבזים לו. סיפרתי לכם, פעם היה איזה אחד, תראו כמה אדם הוא משובש. פעם היה איזה אחד, שמע שיש איזה מושל גדול באיזה מקום.
אז הוא היה צריך לפגש איתו. אז הוא הולך שם לעיר, שאין לפעם משה לזה גר, אומר, זה פורים בח, שמר ויאבד זכרו רשע. לא רוצים להגיד לך איפה הוא גר. כל מישהו שואל, מקלילים אותו כל הכללות שישנם בעולם, וגם הכללות שלא כתובות בתורה. עד שהוא מצא את ביתו, אז הוא אומר לו, תגיד לי, זה אתה המשה? אמר לו, כן, אני המשה לגדול. גדול? מה אתה גדול? אתה מקולל גדול. אין מישהו שלא קילל אותך. שמה אתה צריך להיות משה? תגיד לי. שכולם קיים אותך. אומר לו, כן, אבל מה עם הכבוד? אתה הבנתם? אבל מה עם הכבוד? בטח. אם עולה משה, אז איך יהיה לי כבוד? איזה כבוד יש לך? כולם קיימים אותך, טיפש. אבל מה עם הכבוד? זה בן אדם שובש. זה נקרא כבוד המדומה שיש בעולם הזה. אז הם שתי מתווכחים. זה אומר העיקר הכבוד, זה אומר עיקר הכסף. טוב, יבוא השלישי ויכריע ביניהם. אם אולי מי הולך? דוס חרדי חי על כספי הציבור. אתם יודעים, העלוקות האלה. אלה מהממשלה לא חיים על כספי הציבור. זה כסף שלהם, הם לקחו אותו מהבית. הם לא לקחו את כספי הציבור, הם לוקחים את כל הכסף של הציבור. אז הוא בא אצלו. הלו, תגיד, מה אתה אומר? מה יותר חשוב, כסף או כבוד? אז הוא אומר להם, לא בזה בחר השם, ולא בזה בחר השם, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. שקר שתיהם. אז מה כן? אמר להם, כל שטויות, רק תורה. לך, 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 אתה בכלל מיוגע, לך. ברחו, עזבו אותו. אומר שלמה המלך, מי צודק? זה, זה או זה. בוא נעשה חשבון. אומר שלמה המלך, סוף דבר, הכל נשמע. בסוף הדבר, אחרי שהאדם מת, שם אתה יכול לראות מה האמת. מה? סוף דבר, הכל נשמע. תשמע את הכל. מה מדברים אנשים? מה אומרים? מה אומרים על בן אדם שמת? שמעתם פעם? שמעתם פעם מישהו שמת, אומרים, וואלה, אני אומר לך, אחי, הוא ידע לאכול. אין דברים כאלה. וואלה, היה דופק ארבע לפות בלי להרגיש. הוא ידע לשתות, היה מפיל בקבוקים, מפיל את כולם, והוא נשאר ישר. הוא היה לו אופנועים, היה עושה חרקות בשכונה. הוא היה עושה חוץ לארצים, הוא עשה כסף. שמעתם מישהו מדבר כאלה שטויות? לא. מה שאתה אומר, סוף דבר, הכל נשמע. מה אומרים? שמע, מה, תקשיב טוב, מה מדברים בבית אבלים? את האלוהים ירא, בוא נו, הוא ירא שמיים, את מצוותיו שמו, בוא נו, עושה מצוות. אתה יודע, למה מה שאתה אומר? כי זה כל האדם, זה האדם. כל השאר שטויות. למה? אם זה היה אמיתי? גם כשהם אתם מזכירים, אתה יודע כמה כסף, איזה כבוד היה לו, איזה זה, הוא היה זה. שום דבר! הדבר היחידי, אם לא תלך איפה שתלך, לא משנה, אנשים כאלה או אחרים, כולם מנסים להזכיר, הוא היה אדם טוב, הוא היה בעל חסד, הוא היה... למרות שיש כאלה שומרים והם בכלל לא היו כאלה. לא משנה, זה גם עוד, עוד סיפור בפני עצמו. אבל, זה פשוט נורא והיום, שם אתה שומע את האמת. שם אתה יכול לדעת בדיוק מה מטרת האדם בעולם. כי ברגעים הללו אי אפשר לדבר שטויות. אבל האדם צריך לדעת, הלו, אתה כל החיים שלך משקיע בעולם הזה. תשים לב טוב. הרמב״ם כותב בהקדמתו למשנה, ותראו איזה דבר מביא לזה. אומר הרמב״ם, לפעמים אנשים לא מבינים מה זה מטרת העולם, זה לומדי התורה. אומר הרמב״ם, לפעמים השם ייתן לאדם אחד ים של כסף, טירה מפוארת, תקשיבו טוב, מפחיד, וכל זה נתן לו הקדוש ברוך הוא מספיק בשביל שפעם אחת עבר תלמיד חכם, בשירת גשם הוא התחבא מתחת התקרה של הבית שלו, זה נתן קיום לכל הכסף שלו, לכל הזהב שלו ולטירה שלו. אתם מאמינים שזה רמב״ם? מביא לה לרעיון. זאת אומרת, אני עכשיו רוצה לפרש את הרמב״ם גם צורה אחרת. יכול להיות שכשאתה תגיע לשמיים, אתה תראה שהיה שווה לך להחזיק את כל הבית הזה רק בשביל שהיה לך שכר שפעם אחת תמיד חכם התחבא מתחת. רבותיי, מה אתה לוקח איתך לעולם הבא? אל תשקר ואל תבלבל לעצמך את המוח. לא תיקח, רבותיי, אנחנו יודעים להגיד את זה בבתי אבלים, להגיד את זה לעצמנו, אנחנו לא חיים את זה. לא תיקח את הכסף, לא תיקח את המכוניות, לא תיקח את הבתים, לא תיקח את חשבונות הבנק, לא תיקח מעמד, שם אין מעבדות. נגמר, נגמר, עולם מפוך, עליונים למטה, תחתונים למעלה. מי שנחשב פה, שם לא נחשב לכלום. שם אותם שבסינזינו בהם תלמידי חיים, הם למעלה למעלה. זכית לעזור להם, זכית לתת לזה פה עזרה, פה פיק, פה לעזור לישיבה, פה זה. דה לך, זה הדבר היחידי שילך איתך, אח שלי. יכול, אף אחד לא יודע גם מתי זה יקרה. בעזרת השם, הלוואי לחיים ארוכים. אבל אף אחד אין לך ביטוח שזה יותר מדקה ויותר משנייה גם. אני טוען שאדם לא חי יותר משנייה. השנייה הזאת יש לך. היה עבר עין, היה עתיד עדיין, אף אחד לא יודע מה יהיה, עבר איננו. מה נשאר? עכשיו, שנייה הזאת. לכן, כל רגע תנסה לצל אותו, כל רגע תנסה למלא אותו.
בוודאי שתברח מהעבירה, זה בכלל לא דיון. בוודאי שתנסה, חכם לב ייקח מצוות. אשרי, איך כתוב שם? אשרי ישרת אדוני מצוותיו חפץ מאוד. זה האדם המאושר, זה האדם רבותיי שכשיגיע לשמיים יגיד, בואי נה, נכון היה הלוך ילך ובכו. בעולם הזה הלכתי, בכיתי, התאמצתי, אבל בוא יבוא ברינה נוסע אלומותיו, תסתכל איזה חבילות יש לי, איזה מזל שידעתי להשקיע נכון. אדם הלך ישקיע עכשיו במניה שקרסה והפסיד את כל כספו. והוא הלך שם במניה טובה, אין מניה בעולם, בעולם אל תחפשו, אין מניה יותר גדולה מהשקעה בתורה. השקעה בתוכה בעולם הזה ובעולם הבא. זה, אין למעלה מזה. האדם צריך לדעת, אתה משקיע בלימוד תורה, אתה משקיע בחינוך הבנים, אתה משקיע בתפילים מהודרות, אתה משקיע בלולב, בערבה, בציצית, אתה משקיע בסוכנה. ידע לך, חביבי, זה הדברים שיעירו לך בעולם הבא. חוץ מזה, כלום. כל המכשירים הכי יקרים שקנית של כל הנאות העולם הזה, הבי לקח אותם, לא ישאר מהם כלום. כל הבתים היפים, הכל יפה, בסדר. דירה נאה, אישה נאה, וכלים נאים מרחיבים דעתו של אדם, זה בסדר. המרש"א כותב מרחיבים, מחריבים דעתו של אדם, גם כן זה יש. השאלה, מה אתה עושה עם זה? יש כאלה מרחיבים לו דעתו, יכול ללמוד תורה יותר? יש כאלה מרחיבים דעתו, הוא נהיה משוגע. הוא נהיה גאוותן, הוא מרגיש לי ועולי, אני כוחי ועוצם ידי, אני ואפסיות, אני בעל הבית. זה חורבן. אדם צריך לדעת, לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. יש לי את זה בהשאלה מאיתו יתברך. אשראי, שאני יכול להשתמש בזה לדברים טובים, לעשיית מצוות, לחסד, להלוואה, לכל מיני דברים כאלה ואחרים שאני יכול איתם לזכות לעולם הבא. איתם לזכות לעולם הבא. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. מה דורשים חזן? אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. תדע לך, אני... זה הדבר היחידי שנשאר עמך לעולם ועד. אתה תיקח את זה לעולם הבא. איך כתבו בחזן? החכמה אומרת שמה. אשרי משכיל אל דל במראה מלאתו אדוני, ויש שם גם כן מלווה השם חונן דל. מה זה מלווה השם חונן דל? אדם שהוא מכונן את הדל, דל זה אני, הוא חונן אותו, הוא עוזר לו, אז הוא נקרא מלווה השם. כאילו נתת הלוואה לקדוש ברוך הוא. שואל שאלה, אם מישהו פה אומר לך, אתה יכול להלוות לי הלוואה? אתה יכול לתת לי הלוואה? לא יודע, אתה יכול להחזיר? מה זה, תשלומים? איך אתה עושה? לפרוש את זה? יד רציני? מה אתה שואל? אני הכסף ואני הזהב. מי לא היה מוכן לתת? פשיט, פשיט, אשר מחזיר לך בריבית. אומרים לך, זל, מלווה השם, חונן דל. דרך נתת על הדל? מלווה השם, מלווה על השם. ותראו כמה זה מפחיד. זה מפחיד להגיד, אבל חז"ל אומרים, אלמלא מכך כתוב אפשר לאמרו. כתוב, עבד לווה, לאיש מלווה. תמיד אדם שילבה ממך כסף הוא כמו עבד שלך. הוא מתבייש ממך, וזה כמו עבד שלך. מפחיד. מלווה השם חונן דל, ללווה על העני, כביכול עבד, מלווה לאיש מלווה, לווה לאיש מלווה. כאילו הקדוש ברוך הוא לווה ממך, הוא כביכול כמו, מפחיד להגיד את זה. אני אפילו לא יכול להגיד את זה בשפתיים שלי. כאילו השם נהיה מבין. מה? הקדוש ברוך הוא איתך. אתה הלווית לו? אני שלך, אני... אתם מבינים על מה מדובר פה? זאת אומרת, ש... איך אמר לו טרנוסרופוס הרשע לרבי עקיבא? לא טרנוסרופוס, טרנספורמטור המשוגע הזה. מה אמר לרבי עקיבא? אמר לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא אוהב עניים הוא? אמר לו, כן. אמר לו, אם הוא אוהב עניים הוא, למה הוא לא נותן להם כסף? שידע להם כסף. למה צריך עכשיו להגיד לאנשים... שידנו להם כסף, תעשו צדקה, תעשה אותם עשיר. מה אתה צריך לתת לו כסף? תעשה אותו עני. תעשה אותו עשיר. והכל טוב, מה הבעיה? בדבר שני הוא אומר לו, אני אשאל אותך עוד שאלה, איך מותר לך לתת, לך לתת כסף לעני? הרי אם הקדוש ברוך הוא החליט לעשות אותו עני, תראו איזה מתוחכם הוא היה מדור בזה, הם ידעו לשאול שאלות. גויים ידעו תורה. היום אנשים אומרים, הוא כופר. היום אין כופרים, יש כופים היום. כופים, לא כופרים. כופר זה אחד שמכיר את התורה, הוא מכיר אותה, והוא בא ושואל שאלות. על התורה הוא מביא לך פסוקים ואתה עומד דום, אין לך מה לענות. מה אומרת? שהיו כאלה לא ידעו מה לענות להם. היו שאלות קשות מאוד, צריך להיות מומחה. דמה שתפשיב לאפיקורוס. היום זה לא כופר, זה כוף. כופים, לא כופרים. הוא יודע מה כתוב בתורה? אחד בא לשופט, אדוני, אתה מואשם ב-XYZ. אתה מודה? אני כופר בכל האשמות. במה אתה מואשם? לא יודע. זה כופר? זה מטומטם. מה כופר? אתה לא יודע מה אתה מואשם בכלל. אחד שיודע את הסעיפים, אומר, אדוני, לפי סעיף 17, 28, זה מספרים שלהם של גיהנם,
זה פה ככה וזה פה ככה, הוא עושה לו קושיות ותירוצים, והשופט אומר, נאה. אוקיי, זה כופר. אחד שאומר, אני כופר, לא משנה מה, אני כופר. אתה משוגע, אתה לא כופר. היום אנשים לא יודעים מה התורה, תשאל אותו מה כתוב במזוזה, בתוך המזוזה מה כתוב? מה, כתוב משהו? מה זה מזוזה? זה פלסטי. הוא לא יודע מה זה. אז הבנתי להם, היה מישהו, קנה מזוזה, ולקח את הקלף, זרק אותו, ושם את המזוזה, מישהו אומר לו, מה אתה עושה? אומר לו, מה, תגיד לי, ששתי מסברים שמו לי הוראות, מה הם נורמליים? אתה מבנת איזה משוגע מישהו בעולם הזה? מישהו בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, יש לי מזוזה פסולה בבית, אתה יכול להחליף לי אותה? אתה אוהב את הדעה שהיא פסולה. אומר לי, אני בדקתי. אתה בדקת? מה ראית? הוא אומר, לא, היא שבורה. הפלסטיק שבור. הוא חושב שמזוזה זה הפלסטיק. יש כאלה קנו מזוזה, קנו פלסטיק, שמו. ברחו על זה. אתה פותח, אין כלום. מה זה, זה ריק. למה, צריך לפני משהו? כן, קליפה של תפוח אדמה, תשים קצת משהו. לא יודעים כלום בחיים שלהם. תשאל אותו מה כתוב בתורה, אני אומר לכם, תשאלו בכנסת, אני רציני, בכנסת, כל החברי כנסת שם, האלה שלא יודעים מה החיים שלהם, כלום, מה כתוב במזוזה, אני מתערב איתכם, 90% מהם לא יודעים מה כתוב במזוזה. תפילת הדרך? מה הוא יודע, מה כתוב שם? מה כתוב בתפילין? זה כופר? זה כוף. הוא לא יודע כלום בחיים שלו. הוא יודע מה זה, הוא יודע מה זה, פסוק אחד ככתבו וכצורתו בתורה, הוא יודע משהו בחיים שלו. הם ידעו פסוקים, הם ידעו לשאול שאלות. אומר אותם לסוף, תגיד לי, ואם השם אוהב את העניים? ואם משווים, השם עשה אותו עני? איך אתה נותן לו כסף? אתה עובר על רצונו של השם, השם רוצה שהוא יהיה עני, הוא עשה אותו עני, למה אתה עוזר לו? שתי שאלות פצצות. עונה לו רבי עקיבא, זה רבי עקיבא, חביבי. עונה לו רבי עקיבא, תקשיב טוב. השאלה הראשונה ששאלת, מה אמרת? אמרת, למה אנחנו עוזרים לעניים? בשביל מה שאם השם אוהב עניים, למה הוא לא עשה אותם משאירים? אמר, עשה הקדוש ברוך הוא את העניים כדי לזכות בהם את העשירים לעולם הבא. אתם יודעים מה שזה? הוא עני כדי שאתה תזכה לעולם הבא. ויותר מה שעושה העני עם העשיר עם העני, עושה העני עם העשיר. זאת אומרת, לא אתה עשית טובה על העני, אלא העני עשה איתך טובה. איפה לומדים את זה? פסוק. בספק במגילת רות. שם כתוב, האיש אשר עשיתי עמו היום, בועז. את עשיתי איתו, הוא עשה איתך. לא, את עשיתי איתו. יותר מה שעשה עשיר עם העני, עשה עני עם העשיר. כשאתה תגיע לעולם הבא, אתה תבין את זה. מה מעלה וכוח של צדקה? מה מעלה וכוח של עזרה לזולת? של חסד, של נתינה, של הארת פנים. מה שאמרו חז"ל, חכלי לי עיניים יין ולבן שיניים מחלב לדעת לחייך. אתה יודע מה עובר על אנשים היום. רבותיי, אתם מבינים, השם יצילנו. אני אומר לכם, אין לי כבר כוח לשמוע צרות. ירחם השם ישמור ויצילנו. פחד אימים. כל בלילה נסענו לבית חולים, מסכנה אישה צעירה בת 62. ירחם השם. הרופאים כבר אומרים, זהו. יש לה את המחלה שיצא, עשינו לה את הרת מתקללות שם בבית חולים. מסכנה. איך רק התחלתי להגיד לה, תגידי את הנוסח שלה. זה רק שמע ברשות בדין של מעלה, איזה בחיות. שם אתה נמצא, אתה מבין ששום דבר לא בטוח כאן. שום דבר לא בטוח כאן. אתה יכול להיות צעיר, אתה יכול להיות עשיר. מה, יש לך כרטיס של חיים? אין כלום. פתאום אתה מבין להאריך את החיים מכיוון אחר לגמרי. יש נשימה, יש ראייה, יש שמיעה, יש לך שינה בלילה, יש לך שלוות נפש, יש לך רוגע. אתה יכול להתפלל בכוונה, אתה מיושב. אתה מסוגל לשבת ללמוד, אתה מדבר דיבור עם מישהו בצורה מסודרת, בלי להיות מבולבל כי אתה רגוע. אתה יודע כמה זה שווה? חוץ מכבודכם, אתה הולך לשירותים, הכל רגיל, נכנס, יוצא, מהר צועה להיפתח, לא ימות לשחת, אתה מבין איזה ניסים נעשים איתך? ניסים! אנחנו מעבירים את זה ככה, נסיכה שיכולים רואים מהם, נגמר! יושב יצר את האדם בחוכמה. חשבת על זה? אז אנחנו לא מבינים להאריך. אותה, אין שום דבר לא בטוח. שום דבר לא בטוח. אתה עושה מצוות, תדע לך, אתה למעלה בונה לעצמך מלא, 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 איך קוראים לזה? מלא נקודות זכות אצל הקדוש ברוך הוא. היה אומר איזה אחד מגדולי האדמו"רים, אמר, כל יהודי, כל יום יגיד כמה פסוקי תהילים, תגיד פרקי תהילים, תגיד כמה, 5, 10, 2, 1, אומר, למה? אומר, בשמיים יש בנק, אוספים, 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 אוספים. כן? אוספים את זה.
לפעמים אדם מתפלל, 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 לא קרה כלום. מה הוא חושב בדעתו? אז מה שווה התפילה? אתה לא מבין דבר אחד. אנחנו לא מבינים דבר אחד. אנחנו לא מבינים הרבה דברים. בדבר הזה חסר לנו מאוד. שאל אתכם שאלה. כמה ילדים היה לאברהם? אחד, ועוד אחד שחבל שנולד. סובבים ממנו עד היום. נכון? כמה היה לישמעאל? אתם יודעים כמה? כמו עכברים, בעשיריות. כמה ילדים היה ליצחק? אחד, ועוד אחד, שני גם חבל שנולד. כמה ילדים היה לעשיו? אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף עמבה, אלוף במבה. אל תשאל, כמו... תסתכלו רבותיי, מה? הכרה, שרה הייתה הכרה, רחל הייתה הכרה, לאה הייתה הכרה, רבקה הייתה הכרה. מה קרה? כל הדתיים עקרים? ואלה יולדים כמו עכברים? מה זה? למה עשה ככה הקדוש ברוך הוא? זה לא הגיוני, צריך להיות דפור. מה, רשע וטוב לא צריך לראה? רק מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע, השתבח שמו יתהלל עד שמהם יצאו כל עם ישראל. אז הוא, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתן של צדיקים, ואז הם התפעלו הרבה על זהרה. מה תגיד? איפה כל התפילות שאברהם אבינו התפלל כל השנים? התפלל, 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 התפלל. למה לא קיבל מיד? למה אחרי 100 שנה? בין 100 שנה ובין 90 שנה, למה ככה? תן לו מהר. כל התפילות שאדם מתפלל, שימה דמעתי בנודיך, אומר דוד המלך. אתם יודעים מה זה נוד? זה חמד של עור. השם לוקח את כל התפילות, שם אותם שם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לאדם להתפעל עכשיו, הוא שומר לו את התפילות האלה. שמע כשבחו את התפילות של כל האבות, ועד היום אנחנו חיים מהתפילות שלהם אז. הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. זוכר חסדי אבות, התפילות שלהם, אנחנו עד היום חיים איתם. לא תם, לא תם הזכות אבות, הזכות של התפילות שלהם. אז אדם לא מבין, לפעמים השם נותן לך עכשיו להתפלל, אתה מתפלל עכשיו, וכביכול לא קיבלת מה שרצית. הקדוש ברוך הוא שומר לך את התפילה הזאת לזמן שאתה פתאום חלילה במצב כזה שאפילו להתפלל אתה לא מסוגל. הפה שלך סגור מרוב שאתה שבור, אפילו להתפלל אתה לא יכול. לוקח את התפילות האל, ועכשיו עוזר לך, אז התפללת בכלל משהו אחר, לא משנה. הוא עוזר לך בדבר אחר. זה צריך לדעת. שום דבר לא הולך חרקם. אין דבר כזה, רבותיי, בעולם שתפילה תלך חרקם, לימוד תורה או צדקה. אין דבר כזה. אין. אז אומר אותו אדמור, תקרא תמיד תהילים. למה? יהיה לך שם בבנק, אצל הקדוש ברוך הוא, מלא, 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 מצבור של תהילים. יום אחד יש לך איזה בעיה, ווופ, יש לך סייעתא דשמיא, כל הזמירות האלה, סייעתא דשמיא. אז זה אדם צריך לדעת. שכל זה נהיה חבילות, חבילות, חבילות של מצוות, חבילות של זכויות. אז אל תזל לזה. אל תנסה לקצץ בנטיעות, להוריד בשיעורי תורה, להוריד במצוות, להוריד בחסדים. זה הדבר היחידי שיחייר אותך. יש אנשים, יש להם בעיה, ישר, מורידים פה, מורידים שם. למה אתה מוריד? לא, אין לי זמן, מה אין לך זמן? תעשה לך זמן. אין לך אדם שאין לו שעה. תעשה לך זמן. אין דבר כזה. אי אפשר לאדם, רבותיי, להגיע חלילה למצב כזה שהוא מוריד, מקצץ בנטיעות. אתה מקצץ בחיים שלך. התורה נקראת חיים. אתה מקצץ בדברים הללו, אתה מוריד לעצמך. איך אמר פעם מישהו? שאנשים יש להם איזה בעיה, אז קודם כל הוא מוריד את התפילין, מוריד את הזה, מוריד את הפה, אין לו זמן, אז הוא מוריד את הדברים האלה. יש לו בעיה בכסף, אז הוא מוריד, יש לו איזה, אני יודע, העזרה לישיבה, אז את זה הוא מוריד, את זה. למה? זה מה שיחזיק אותך. זה מה שישמור עליך. את זה אתה זורק. אמר פעם איזה חכד החכמים, אמר, הבעל הרב החובל, אמר, חבר'ה, יש שערה בים, נא לזרוק את כל הדברים שלכם לים. אז כל אחד בא, רגע, מה, לזרוק את זה, זה מלא כסף, זה מלא כסף. טוב, הוא זרוק את התפילין. זה מה שהוא מצא לזרוק. זה הדבר הראשון שאתה זורק? זה הדבר שלא תזרוק בחיים שלך. זה הדבר ששמור אותו עד לנשימה האחרונה שלך. אם היינו יכולים לראות במו עינינו, רבותיי, מה נעשה מכוח המצוות שלנו שם למעלה בשמיים, והיינו מסתכלים, גם מבין, הכותב באיגרת שלו, שבשעת מיטתו של אדם, כשהוא מסתכל מלמעלה, והוא רואה את הכסף והזהב שהוא השאיר כאן בעולם הזה, והוא קולט מה הוא יוכל לפעול עם זה בעולם הבא, הוא אומר, זה בעיניים שלו כל כסף שהוא השאיר כמו חיצים בתוך העיניים שלו, כמו קוצים,
זה דוקר אותו. אז אדם צריך להיות חכם, להיות סוחר טוב, לדעת להשקיע, להשקיע בדבר שהוא עומד וקיים לעולם. אתה משקיע בעולם הזה? אף אחד לא אמר שלא. ודאי, הרמב״ם כותב, תפתחו את הרמב״ם, הוא כותב, לעולם השקיע בקיים ולא בקלה, לעולם יקנה אדם קרקעין וימכור מטלטלין, ולא ימכור מקרקעין ויקנה מטלטלין. הרמב״ם למד לך גם להיות סוחר בעולם הזה. אבל תדע לך גם כן, יש עולם הבא. תדע להשקיע גם שם. מדי שצריך לחיות. אף אחד לא אמר שלא צריך האדם לחיות ולדאוג לעצמו, כדי שבאמת יוכל לחיות כאן בעולם הזה. תעשה את ההשתדלות שלך, ותסמוך על הקדוש ברוך הוא, שיהיה לך ביטחון ואמונה, ומי שאמר והיה עולם. מי שנתן יומו, נתן פרנסתו, ניתן פרנסתו. וזה דבר שהוא צריך כל אחד ואחד מאיתנו להתחזק בו. ולדעת מה העיקר ומה הטפל. מה המטרה ומה האמצעים להגיע למטרה. יש אמצעים, נכון, האמצעים להגיע למטרה, זה גם אוכל, זה גם דיור, זה גם פרנסה, ודאי. אבל זה יכול להחליף את המטרה, להפוך את המטרה לאמצעי, את האמצעי למטרה, ממש לא. לכן, ברגע שאדם באמת חי כך, והוא מבין שעיקר העיקרים בעולם הזה, זה תורה ומצוות. שאר הדברים, זה רק אמצעים כדי להגיע לתורה. אתם יודעים, יש אורח חיים הקדוש, הוא שואל שאלה. קראנו פרשת השבוע האחרונה, פרשת חוקת. בואו נבין מה זה מצוות, מה זה תורה. אמר אורח חיים הקדוש, זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמע, נכון? כל כלי פתוח, אשר נצמית פתיל עליו וכולי, כל דינה טומאה וטהרה של מת. אדם שמת זה טומאה, ולא סתם טומאה, טומאת מת זה הטומאה הכי חמורה שבכל הטומאות של התורה. זה נקרא אבי אבות הטומאה. אבי אבות הטומאה זה מת. לצורך העניין, העכבר מת, אב הטומאה. נמוך. אב הטומאה, זה נקרא טומאה גבוהה, אבל זה נמוך. ליד אדם זה אבי אבות הטומאה. אתם מבינים מה זה? תראו לעצמכם שאדם שנגע באמת, הוא נהיה טמא כמו העכבר. העכבר הוא אב, ומי שנגע באמת גם נהיה אב. אתה מבין? נגעת באמת, אתה הפכת כמו עכבר. אתה אותו טומאה, כמו של העכבר מת. עכבר חי לא מטמא, יש הרבה אנשים טועים. זה טמא. בעלי חיים אינם מטמאים לעולם. כל אחד, כמו בעל חיים שתיגע, אתה לא תהיה טמא בחיים שלך. בעלי חיים טמאים רק במותם. במותם, איש אשר יגע בהם במותם יטמא, רק כשהם מתים, מטמאים. היום אין לנו בכלל דיני טומאה וטהרה. אבל לדבר על טומאת מת, שלום חיים, אני לא מבין. מה העניין? מה? ממה אדם נהיה טמא? ועוד יותר מזה. גוי, כתוב, אדם כי ימות באוהל, אתם אדם, וגויים לא נקראים אדם. שמעון ברוך הוא אומר, אין גוי מטמא באוהל. שלום חיים, אני לא מבין, איך זה יכול להיות? גוי צריך להיות הכי טמא בעולם. ויהודי לא יהיה טמא. מה? ההפך הגמור. יהודי הכי טמא. אפילו צדיק. אין הלכה כזאת, הלכה בסוף לא נפסקה ככה שצדיקים לא מטמאים במידתם. טמאים. אז מה? צדיק גדול והוא מטמא, איך זה יכול להיות? אבי אבות הטומאה. אומר אור החיים הקדוש, תקשיב טוב. אומר, תראה, אתה יכול לראות בחיים שלנו דוגמה. יש צנצנת. צנצנת, היה בה דבש. כן? כמה שתלקק את הדבש, תמיד נשארו. כמה אתה לא יכול להוציא את כל הדבש, הוא נדבק. זרוק אותה בחוץ, תראה מה קורה. זרוק אותה בחוץ. תראה תוך דקה, כמה דקות תסתכל, יש בפנים נמלים, זבובים, דבורים, דבורים, מי לא בא לבקר שם? למה? באים למצוא את מה שנשאר שם. אומר, קח צנצנת, ריקה, זרוק אותה, אז אחד לא יבוא לשם. אולי איזה נמלה הומלסית שאין לבית, תיכנס, אני יודע מה, צנצנת מזלה, אבל מה יש לה לעשות שם? אומר האור החיים, זה המשל, והנמשל מובן מאליו. יהודי, הרי מה זה כוחות טומאה? מה זה טומאה? טומאה זה כוחות טומאה שיש בעולם. זה כנגד זה ברא אלוקים. יש כוחות קדושה, יש כוחות טומאה. שתיהם רוצים רוחניות. גם הטומאה וגם הקדושה יונקים מרוחניות. הכלא בדרך אסורה, אלא בדרך מותרת. כשאדם מת, מה זה יהודי? הוא עשה מצוות כל החיים שלו. הנשמה עזבה, הגוף, מה נשאר בו? נשאר בו קדושה מהמצוות שהאדם עשה. מהיד הזה הוא הניח תפילין, על הראש הזה היה לו תפילין, בידיים האלו נהיה לולב, ביד הזאת הוא נדן צדקה, ברגליים האלו הולך לבית הכנסת, עשה חסד. הוא מלא קדושה. באים כוחות הטומאה להיכנס בתוכו כדי לשאוב ממנו קדושה. גוי שמת? מה הם יעשו אצלו? אין לו כלום. אין מה לקחת. אין קליינטים. תבין את השורשים של הדברים. אם אדם יבין מה זה המעלה של תורה, מה המעלה של מצוות,
מה המעלה של כל תזוזה ומחשבה, אפילו ערעור תשובה קטן בעולם הזה. וואו, וואי, כמה אדם היה משקיע. כמה אדם היה משקיע. כמה אנחנו מוכנים להשקיע בשביל כסף. אנחנו חושבים איזו עסקה, והוא עשה אקזיט. כולם פתחים להם על ידיים. איזה כיף לו, כולם מושרים. הלוואי עליי. למה עליי לא נופל איזה 50 מיליון? שלא יפול עליך פיגום, ימבול. מה אתה? אתה חושב שאם זה טוב לך, השם לא נותן לך את זה? אנשים צריכים להבין, רבותיי, כשאנחנו באמת מבינים את מטרת העולם הזה, אז אני יכול להבין שכסף זה סיוע, כן? הוא יכול לסייע לי, כמו שאמרתי, לקנות בית, לקנות דברים, אני יכול להיות יותר, אולי יותר מרווח, שזה יחליף לי את העושר הפנימי בחיים לא. שזה יעשה אותי מאושר בחיים לא. הניסיון מורה, רבותיי, דווקא ההפך, אנשים שימצאים עם כסף, העשירים הגדולים בעולם, רבותיי, בארצות הברית, רוב, אני לא זוכר את המחקר, אבל אני יודע שלמעלה מ-75-80% מטופלים בכדורים, כדורים של נפש. כדורים של נפש. למה? כי כבר אין לו מה לחזור. הוא כבר השיג הכל, כבר... מה הלאה? כאילו, אז מה אני עושה פה? אבל אדם שלומד תורה, אני לא ראיתי אחד שירגיש פעם שאחרי שהוא לומד הרבה תורה, הוא מרגיש שאין לו מה לעשות פה. אני יודע שכל צדיק וצדיק תמיד חיכה שהשם ייתן לו עוד טיפה חיים. עוד טיפה חיים, זה דוד המלך אחרי התווכח עם הקדוש ברוך הוא. אמר לו דוד המלך לברוא עולם, הודיעני אדוני קצי ומידת ימי מהי. וידעה מחד אלני. אמר לו, גזירה היא מלפניי, כבר בשבת. גזירה היא מלפניי שאין מודים לאדם את קיצו. אמר לו, טוב. את הקץ אתה לא יכול להודיע לי, תגיד לפחות באיזה יום. אמר לו, אתה יודע מה זה אני אגיד לך, אתה תמות בשבת. אמר לו, ראשונם, למה בשבת? שימות ביום ראשון. תן לי עוד יום. אי אפשר. למה? שלמה המלך צריך למלוך ביום ראשון, אין מלכות נוגעת בחבירה כעודה כדם לא נימה. אמר לו, טוב, אז ימות ביום שישי. אמר לו, מה? אתה מוותר על יום אחד בעולם הזה? אם אתה מוותר, אני לא מוותר על יום אחד שלך. למה? למה? מכיוון, כתוב שמה, כי טוב יום בחצריך מאלף. אני בוחר יום אחד שאתה לומד תורה יותר מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב. אתם חושבים מה זה? אלף עולות יעלה שלמה במזבח. אלף עולות זה כמו יום אחד של דוד המלך גם לא מגיע ללימוד תורה שלו. אמר לו, אתה מוותר? אני לא מוותר. אמר לו, טוב? אין בעיה. מאותו יום דוד המלך כל שבת רק לומד, לא מפסיק, לא פסיק פה מגרזה. לומד, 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 ככה, מה? הוא אוחז בעץ החיים, מלאך המוות לא יכול לקחת אותו. שבת אחת הגיעה, אותה שבת שצריך למות. מלאך המוות עושה רעש. מה הגיע איתו? איך אני אקח אותו? אי אפשר לקחת אותו, תעסוק בתורה, מה אני אעשה? מלאך המוות צריך לעשות פטנטים לקחת אותו. אז מה עשה? עשה רעש באילנות, בחצר של דוד המלך, בגינה שלו. אז דוד המלך לא... הוא לא טירון. הוא מדבר דבר תורה, והוא הולך לכיוון הגינה להסתכל. אז הוא לא ראה כלום. אז הוא אמר, אני אצא לגינה. אז הוא ירד במדרגות ללכת לשם, השתמית דרגה מתותה. מדרגה אחת נשמתה, באותו שנייה שנשמתה הוא נבהל, הפסיק לדבר דברי תורה, ואז המלאך לקח אותו. המלאך צריך לעשות את הצדקה כדי לקחת את דוד המלך. אבל על כל פנים, מה ראינו מכאן? מה ראינו מכאן? הקדוש ברוך הוא לא מודיע לאדם את יומו. לא, אתה לא יודע מתי היום שלך. ותראה כמה כוח יש ללימוד התורה שלך. שיכול לחיות לך בעולם הזה ובעולם הבא. תראה כמה השם שמח בלימוד תורה. יותר מאלף עולות שלנו זה נראה וואו. אלף עולות. תחשוב מה זה כוח של לימוד תורה. אדם לא מצליח לחשוב עם השכל שלו. הוא טרוד במיליון דברים. הלו, לא תזוז. מינה לא תזוע. אין יום יעבור עליך בלימוד תורה. יתהפך העולם. אין דבר כזה. אין מציאות כזאת. לדעת להעריך. רוח... אורח חיים למעלה למשכיל. מה מעלה את האדם למעלה? הנה, פרשת שבוע, נקרא שבת, פרשת בלק. מה כתוב שם? מה אומר בלעם הרשע? יש פה שם הרבה דברים שלו. מלא מלא נבואות שהוא אמר. אחד הדברים שהוא אמר, כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. מה הוא אומר? מה זה כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע השם? שואלים חזן, מה העניין נחלים אצל אוהלים? כי נחלים ניטיו, כגנות על הקהלים נטע השם. איפה נכנס? אוהל עם מים, מה הקשר?
אומרים חז"ל, אלא דע לך, כשם שמים הנחלים, מעלים את האדם מטומאה לטהרה, אדם טמא טובל מטהר, כך העלים, העולה תורה, מעלים את האדם מטומאה לטהרה. אדם בא ללמוד תורה, יוצא מישהו אחר, והפכת לאיש אחר. תרצה, לא תרצה, אמור שבא מחזירו למותה. וזה כוח גדול. אדם לא מבין בעולם הזה מה זה ערכה של תורה. כשהוא יגיע לעולם הבא, הוא יבין. וכשהוא יבין, אז הוא יצטער. יגיד, למה לא ניצמתי את הזמן שלי? חשבתי שאני צריך זה וצריך זה. פתאום אני מבין שלא צריך כלום, צריך תורה. הדולר הגדול בעולם הבא זה תורה. פפוס בן יהודה פוגש את מי? פוגש את רבי עקיבא. שם למד אנשים תורה. אמר לו, תגיד לי, אם אתה לא יודע שהמלכות הזאת היא גזרה שאסור ללמד תורה? מה, אתה לא פחד שיהרגו אותך? אמר לו רבי עקיבא, פפוס, אני משל לך משל למה הדבר דומה. משל, לשועל, שהולך על שפת הנהר, ורואה את הדגים שם מסוכים וקופצים. שועל, תמיד שאני נזכר במשל הזה, נזכר בערפאת עם מחשמו. לא דבר. שועל אומר לדגים, בואו, מה אתם עושים שם? אתם לא יודעים שיש שלום בעולם? תעלו למעלה, נחיה ביחד, אנחנו ואתם, על החוף. יאללה, תעלו. אז הדגים אומרים לו, עליך אומרים שועל פיקח שבחיות? טיפש הכי גדול שראינו בעולם. למה? אמר להם, למה? מה נגיד לכם? אמרו לו, נגיד לך. ומה במקום חיותנו שזה המים? אנחנו פוחדים מהרשתות, מהציידים, מהדייגים, מכל מיני שלדגים, כל מיני דגים גדולים שיבלעו אותנו. פה אנחנו רועדים. פה אנחנו פוחדים. שזה מקום חיותנו, שזה המים. על היבשה, שזה מקום מותנו, גם אם לא יאכלו אותנו, אנחנו נמות. על אחת כמה וכמה. אמר לו רבי עקיבא לפפוס, תקשיב טוב. אתה אומר לי לא ללמוד תורה? יהרגו אותי? בלי תורה במילא אני מת. מה אתה אומר לי? לעזוב את התורה? עזוב את התורה זה למות. פפוס שומע, אמר לו, טוב, תעשה מה שאתה רוצה. לימים, תפסו את רבי עקיבא, שם אותו בית האסורים. ופתאום, את מי הוא רואה בית האסורים? את פפוס. אמר לו פפוס בן יהודה לרבי עקיבא, אשריך עקיבא, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס שנתפס על דברים בטלים. טוב, כשאנחנו שומעים את זה, שפפוס נתפס על דברים בטלים, מה אנחנו ישר חושבים? בטח הבריח את המכס, בטח הביא כל מיני דברים מחול בחוץ לארץ, אני יודע מה, עשה איזה טעות. מה אנחנו חושבים? תחשבו, מה זה דברים בטלים? לא יודע מה הוא עשה, אולי שיחק, אני יודע מה, באיזה קזינו, לא יודע מה תפסו אותו, שתפסו אותו על יבוא של שתייה, של שחר וכו'. אתם יודעים מה היה הדברים בטילים של פפוס? אתה רוצה לשמוע מה זה דברי תורה? אומר הגאון מווילנה, זה מבין, שמה שזה הגאון הזה זה מבין. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע מי זה פפוס? אני אגיד לך מה זה הדברים בטילים שלו. עכשיו תקשיבו טוב מה זה תורה. הגמרא במסכת תענית אומרת, שיש שני אנשים שנקראים הרוגי לוד. מי זה הרוגי לוד? שתי אנשים, שתי חברים שנקראו פפוס ולוליאנוס. מה קרה איתם? הרגו את הבן שבת של המלך. העלימו אותה. וכמובן, מה הגויים אומרים? זה יהודים עשו את זה. המלך בא ליהודים, אמרו, תקשיבו טוב. או שתביאו לי את הרוצח, או שאני הורג את כולם, גרש את כולם. יהודים היו בצרה גדולה. פפוס ולוליאנוס לא עשו כלום. לקחו את התיק על עצמם, בשביל להציל את כל ישראל. הלכו אליו, אמרו לו, זה אנחנו. אתם? הכניסו אותם לכלא עד שנהרוג אתכם. אומר לרבי עקיבא, אשריך רבי עקיבא שתפסת על דברי תורה, נתפסתי על דברים בטלים. זה שהוא מסר נפש על כל כלל ישראל, הוא קורא לזה, ליד הלימוד תורה של רבי עקיבא, דברים בטלים. אתם שומעים על גדולה של בן אדם, הוא מוכן לקחת תיק על עצמו שיהרגו אותו, המלך יהרוג אותו, בשביל להציל את ישראל, הוא קורא לזה דברים בטלים. אומר הגאון מווילנה, עכשיו תבין מה זה לימוד תורה. זה דברים בטלים ליד לימוד תורה. אז מישהו יכול לבוא להגיד לי עכשיו, תשמע, אני לא יכול ללמוד, אין לי כוח, אין לי חשק, אין לי... מה אתה מדבר, תגיד לי? מה אתה מדבר? אתה מבין מה אתה מדבר? אתה מבין את הערך של, של הזמן שלך, שאתה יושב וממלא אותו באמת בתכלית החיים? ממלא אותו בתכלית החיים שלמענה נשלחת לעולם הזה? אתה מבין את הערך של זה? הרי כשתגיע לשמיים ותראה שכל פסוק שאמרת, זה נצח. הגמרא אומרת, אפילו אדם אמר כל היום אותו פסוק. ואיזה פסוק? תראו איזה פסוק הגמרא בחרה. פסוק שלכאורה נראה כזה מיותר, חס ושלום, מילה מיותר בזמורה. ואחות לוטן תמנע איתה פילק איש עשיו. ימח שמה לוטן וימח שמה תמנע, מעניין את הסבתא שלי משתיהם. ועשיו בכלל.
אדם שאמר, אומר רבי שמעון בר חי, מי שאמר את הפסוק הזה כל היום, מקבל שכר של לימוד תורה של יום שלם. כולם עושים. ואחות לא תן תמנע את הפלגי שם, ואחות לא תן תמנע. אתם מבינים על מה אני מדבר? עכשיו אתם מבינים מה זה אחד שלומד תורה בהבנה, במתיקות, ויושב, ומשנן את החומר, ולומד הלכה. איי, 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 אוהב שהשם שערי ציון וכל משכנות ירושלים, שערים המצוינים בהלכה, הוא חוזר עם הלכה הביתה, הוא יודע מה הדין כאן ומה הדין שם, ומה מותר ומה אסור, ובהלכות שבת, ובהלכות ברכות, ובהלכות חלה, ובהלכות נידה, ובהלכות הדלקת הנר של שבת, וכל ההלכות שמסביב, והבן אדם הזה מתמלא בתורה. יש למישהו, רבותיי, מושג בעולם מה הערך של איש כזה שם למעלה בשמיים? יש למישהו מושג, רבותיי, מה הערך של איש שמחזיק תורה? טוב, אתה לא הצלחת ללמוד כל היום. אף אחד לא יכול להגיד, אני מחזיק תורה זה מספיק. בחיים לא. תחזיק תורה זה מצוין. אבל תבוא תלמד גם בעצמך. אבל תחזיק את התורה. עץ חיים היא למחזיקים. בדרך דרך זה העץ חיים שלך. אדם צריך להבין. הלו. הלו. תנצל את המעמד שהשם נתן לך ותקנה איתו מצוות. וחכם, לב, ייקח מצוות. זהו זה. קורח לקח כסף. מה הוא לקח? אוצרות של, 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 של מצרים לקח. לקח אוצרות של מצרים. וזה היה גזל בידו. למה? ראיתי מדרש, אומר המדרש, למה זה היה גזל בידו של קורח? קורח היה עשיר גדול. לקח אוצרות של מצרים, כתוב שהיה לו, כמדומני, 80 חמורים שנושאים רק את המפתחות של האוצרות. תבינו כמה היה לו. כסף בלי סוף. אומר המדרש, זה היה גזל בידו. למה? אומר מכיוון שקורח, למי זה ניתן הכסף? למי שעבד במצרים. אז השם נתן להם שכר על עבודתם, את הכסף. קורח היה בבני לוי. הוא עבד במצרים? לא עבד במצרים. אז מה אתה לוקח? עליו נאמר, יש עושר שמור לבעליו לרעתו. הפסיד את הכל. העושר נבלע ביחד איתו בתוך האדמה. אז מה שווה כל הכסף שלו? יש אנשים עליהם, נאמר, עושר שמור לבעליו לרעתו. מה אתה עושה איתו? מה אתה עושה איתו? אתם יודעים, פעם מישהו בא לרב שטיינמן. עליו השלום. תשמעו איפה הראש שלהם, הצדיקים האלה היה. אמרו, כבוד הרב, יש לי איזו שאלה בהלוכה. נו, מה השאלה? אני רוצה לקנות אותו חדש. תקנה אותו חדש, מה זה קשור להלוכה? אתה רוצה לשים לו ציצית? תקנה אותו חדש, מה אתה רוצה? לא, יש לי שאלה אם זה יהיה עין נורא. האם יעשו לי עין הרע שכנים או לא? אותו חדש. חשתי לו, אני מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לי. אתה יודע, שס בעל פה. שס בעל פה. אבל אתה יודע, מסכת אחת בעד פה. אז מה יש לעשות עליך עין הרע? אני לא מבין. אתם מבינים מה הוא? תקנה אותו. עין הרע, לא אותו? תקנה, תקנה אותו. אני לא מבין מה אפשר לעשות עין הרע, לא אותו. מה אלה, הייתי יודע, שעה, יש לך עין הרע. אותו? תקנה אותו, תקנה שאתם יכולים להיות אומר לו. שמעתם מה ההסתכלות שלהם אלה? הוא לא מבין מה אתה רוצה בכלל. זה משוגע לגמרי. אותו? תקנה אותו. הוא רואה את זה כמו צעצוע של ילד. מה? כאילו, בסדר. אתה משוגע לגמרי. אתה פשוט לא מבין מה, איפה אתה נמצא, אח שלי. אתה נמצא בתוך אוצר, המלך תתכופף, תיקח. ומה הוא מתעסק? טוב. היה סיפור. ידוע, היה המלך אחד, שהיה לו מלחמה עקובה מדם במשך שנים. שנים, שנים, לא נגמר את המלחמה. בא לך שרים שלו, אמרה להם, חבר'ה, זה חייב להספסק. זה חייב להיגמר, אני לא יודע איך. בא לך אחד השרים, היה חכם גדול, אמר לו, אדוני המלך, יש לי אסטרטגיה מוחלטת. אתה מוציא מודעות, מי שבא לך חכם, וייתן לך חכם גדול, אתה מצליח לסיים את המלחמה, הוא יקבל פרס. מה הפרס? להיכנס לאוצר המלך למשך שעה, ייקח מה שהוא רוצה. אני מסתכל, אני אגיד, אתה מטומטם, שעה הוא יכול לרוקן לי את הממלכה. אני אנצח במלחמה, אבל אני אשאר מלך ערום. מה לא, אדוני המלך, גם לזה יש לי פתרון. אבל תדע לך, הראש שלך על המשקל. זה הראש שלך. אם הוא נכנס ולוקח, אני מוריד לך את הראש. אמר לו, עליי. עליך, עליך, קדימה, צא לדרך. הוציאו מודעות, מי שיכול לזה, באו כל מיני אנשים, זה מבלבל את המוח. פתאום הגיע אחד, רבותיי, מוח אנליטי. אמר לו, אדוני המלך, הנה הזה, טק, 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 ניצחון, שבוע. אומר, מסתכל, זה עין במר בוכה ולב שמח. מצד אחד רואה שמלחמה נגמרת בטוח. אני צודק. כל שרי המלחמה עומדים עמומים, מצד שני המלך אומר, זה נראה לי הולך לרוקד לי, אם הוא כזה חכם, זה נכנס להם, וזה אוצר שלי, הוא נהיה המלך במקומי. הוא לוקח לקרוא אוצר. טוב, מה לעשות? יאללה, צא צא. הוא מסתכל על השר, אומר לו, אתה זוכר, הראש שלך, הוא בספק. זה פסיק רשב ולא ימות. עכשיו בגדר פסיק רשב. אני לא יודע לך, עליי, עליי. עשו את המלחמה, ניצחו. השתבח שם הולד, המלך שמח, אבל עוד פעם הוא רועד. אדוני המלך, מה עם מה שהבטחת? לא למחר בבוקר. מחר בבוקר והמלך. בוא הנה, בוא. מה עכשיו? מה?
אל תדאג, עשיתי עליו שיעורי בית. מה עשית עליו שיעורי בית? מה עשית? אני בדקתי מה בן אדם הזה אוהב. איזה מטומטם זה, מה בן אדם הזה אוהב? הוא אוהב כסף, מה הוא אוהב? הוא יקח את כל ההוצאות. אמר לו, אדוני המלך, אני ביררתי מה הוא אוהב. הוא אוהב דגים, דג מלוח, דג מאושן, לקרדה. הוא אוהב מזות, הוא אוהב ויסקי, הוא אוהב מוזיקה טובה. מה, לא מבין, מה אני מדבר? מה אתה מדבר? אתה מטומטם? מה אתה מדבר? אני אסביר לך, אדוני המלך. אנחנו נשים לו בכניסה, איך שהוא ייכנס לבוא לקחת את האוצרות מהאוצר של המלך, שים לו שם דגים שהוא לא ראה בחיים שלו, והוא לא מאמין שהם קיימים בכלל. טעמים הכי טובים. ומשקאות, ויסקי מזמן משה רבנו. נשים לו שם, אל תשאל מה לא יהיה, ומוזיקה נביא לו מערכות סטריאוס, אין דברים כאלה, זה, המוזיקה יוצאת מהקירות, הוא לא יבין מאיפה זה בא לו, והוא בטוח יתעכב, וככה נעכב אותו, יוכל פה, יוכל שם, ווואלה יש סיכוי שהוא לא ייקח לו. הראש שלך, מה אכפת לי? זה לא שלי הראש, זה ראש שלך, אם יש לך ראש ספר, תארגן מעכשיו. טוב, מאחורת רבותיי, הבן אדם בא עם מסעיות, מסעיות. אני רוצה למלות. איך שהוא יורד נפתחות הדלתות, איזה מוזיקה הוא. תעלה, זה היה חולשה שלו. איזה כינורות, איזה נבלים, איזה סימפוניה, הוא לא שמע דברים, וכזאת מוזיקה רכה, איזה רמקולים. אין דברים כאלה. ואיזה ריחות, איזה בישולים, איזה דגים. מה שעה זה הרבה זמן, אני אספיק, אל תדאג. טעם מזה, לקח מזה, שתה קצת ויסקי, הראש לא התחיל לעוף. קיצור רבותיי, 25 דקות, 30, 35, 40, והבחור שלנו אוכל, מזות, שמזות. נהיה 55 דקות, 57 דקות, נשאר 3 דקות, הוא... יצא החוצה, גירים כמה יעלומים ככה, בחופן שלו, ויצא מסיעות מחכות. נו, מה הבאת? אבל? מה זה? לא, היה מזות. יהיה אדם טומטם, מה זאת? היית רוצה החוצה, היית קונה את כל המזות של הגלובוס, מה שיכלת להוציא מבפנים. מה עשית? זה העניין של היצר הרע, לוקח לבן אדם את הראש בעולם הזה. מעסיק אותו בזה, מעסיק אותו בזה, מעסיק. עושה לו פעולות השכר. רק אל תסתכל על העיקר. תסתכל על 700 כיוונים מסביב. אבל אתה תשכח את המטרה למענה, נשלחת. רבותיי, זה הצדיקים, כל החיים שלהם היו נלחמים בעולם הזה. לא ישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. אורח חיים למשכיל למעלה, למעלה למשכיל. כל הזמן העיניי, הוא לא, אסור שנייה, הרב שטיינמן עליו ושלום, סגן אותו כרגע עליו ושלום, שכרגע על כל ישראל. כל החיים שלו, מה אני אעשה בעולם הבא? איזה עולם הבא, הרב? וכל הזמן, מה יהיה ואיך יהיה, ומה אני אענה ביום הדין, ואנשים ישאלו אותי את זה, מה אני אענה? כל הזמן הם חיו שמה. הם חיו שם, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. זה ממש ככה. אם אדם יחיה בצורה הזאת, שרה באשרי חלקו. שרה באשרי חלקו. זה לא שחס ושלום אנשים חושבים שאם אתה צדיק, אז אתה לא נהנה מהעולם הזה. אני לא מאמין שיש מישהו מאושר בעולם הזה יותר משעשם, יותר מרב שטיינמן. לא מאמין שהיה יותר מאושר מהרב שח. לא מאמין שהיה יותר מאושר מהסטייפלר, מהרב קניאבסקי עליו שלו. לא מאמין שהם דברים שורים עם הרב אורי זוהר. לא מאמין, לא מאמין. אין דברים כאלה. אני לא רואה אנשים מאושרים. אני רואה אנשים במתח, בלחץ, בחרדות, בפחד. מה יהיה? איך יהיה? החלב עלה. חשמל עלה? המוח עלה. מה יהיה? הדלק עולה. כל הזמן הוא... הלו. הלו, פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? מה אני אוכל? אמרתי לו, מה אתה דואג? אמרתי, מה אני אוכל מחר? מה אני אוכל מחרתיים? מה יהיה עוד חודש? אמרתי לו, אל תדאג, בעזרת השם אולי תמות ולא תצטרך לאכול. אמרתי לו, אתה מקלל אותי. אמרתי לו, חס ושלום. למה? אמרתי לו, מה? מתים, אין דאגות יותר. זהו. לא לאכול, לא לשתות, לא ביטוח לאומי, לא כלום. אתה מקבל דירה בירקון שלך. אתה נכנס בפנים, שמים לך שיש יפה. לא צריך כלום. אמרתי, למה אתה אומר ככה? אמרתי, אני אגיד לך למה. למה אני ולתת לך שאני תמות? למה? יחיה בעזרת השם. תראו, אתה מאמין בהשם שתחיה? אמרתי, בטח, בעזרת השם, השם. אמרתי, אם אתה מאמין בהשם שייתן לך חיים, למה אתה לא מאמין שייתן לך אוכל? טוב, זה אולי הוא לא יכול, אה? הוא יכול לתת לך חיים. מה אומרת? מנדי יאיב חיי, יאיב מזונה. מי שיכול לתת חיים, יכול ודאי גם לתת מזונות. אז למה האדם פוחד? כי אתה באמת לא מאמין שהשם נותן לך חיים. בוא נגיד את זה באמת. גם את החיים אתה לא מאמין שזה לא השם. אם אנחנו נאמין שהחיים הם מהשם, והפרנסה היא מהשם, והכל מעט השם יתברך,
והוא זן ופרנס לכל, בקרני רמי בת בצקיני. כל מה שיש לך זה לא שלך, תן לו מי שלו שאתה ושלך שלו. גם אתה שלו וגם שלך שלו, והכל שלו. נברך שאכלנו משלו, זה לא משלו של בעל הבית, זה משלו. זה מה שאברהם מבין באמת, האורחים שלו, אמרו לו למי לשלם. אמר להם בעל הבית למעלה, עלו לו קומה שנייה. איפה הוא? אמר להם, לא, זה, הוא שם למעלה, מי זה? אמר להם, זה פורע עולה. אני בעל הבית? מה, אתם השתגעתם? אני לא בעל הבית על עצמי, אני בשנייה אחת יכול ללכת מפה. אין כאן בעלי בתים, בעל הבית יש רק אחד. נברך שאכלנו משלו, זה כוח העבודה של האדם בעולם הזה. אורח חיים למעלה למזכיר, טיפש? הוא כמו הבהמה. אוכל, יושן, שותה, אוכל, יושן, שותה. נגמר, חיים, תראות, מגיע, נשם השוקת שבורה, מה עשית עם מה שיש לך המלך? שלחו אותך לשליחות, חזרת בלי כלום. טיפש מטופש, לא עשית כלום. הלכת ומילת איזה מלבוש, איזה גוף, בדברים שהם אוהבים ונפסדים. אוכל, הולך לשירותים, מוציא הכל, אוכל, בסוף תולעים, אוכלים אותו. מה, תחשבו באמת, מה מטרה בכל הדברים הללו? אין כאן כלום. שום כלום. הרי שאדם באמת חי נכון, צדיק עבד, לדורו עבד. שהצדיק מת, זה עבדה לכל הדור. צדיקים ישנים, רע להם ורע לעולם. שינה לרשע, צדיקים, רע להם ורע לעולם. שינה לרשעים, טוב להם וטוב לעולם. שישן, כמו שהוא ישן, שיקט. זה עשה בלגן. הטוב שבאדם, שרף אשר חלקו, שיודע לנצל באמת העולם הזה. ולהפוך חומר, להפוך אותו לרוח. לקחת דברים אוהבים ונפסדים ולהפוך אותם לנצח. את הדקה שלך הפכת לנצח, ישבת פה עכשיו בשיעור. הפכת אותה לנצח. יראו תשובה קטן שהיה לך בגוף שלך, בתוך הבטן שלך, זז לך משהו. וואו, אני רוצה. אין לך מושג מה זה שווה שם למעלה. הרגע הזה שישבת פה ולמדת תורה, מישהו יכול להכיל אותו בשכל שלו, להבין מה זה הדבר הזה שם למעלה? הרי אי אפשר להכיל את זה. אנחנו לא יכולים לקלוט בעולם הזה מה הכוח של הדברים הללו. ולכן כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, המשימה שלנו היא אחת. אנחנו צריכים לכבוש את העולם הזה, לכבוש את היצר הרע. לדעת באמת לשים דגשים במקומות הנכונים, לדעת מה אני צריך לשים דגשים, לשים מרקר, זה המטרה, זה רק משרת, זה מטרה, זה משרת, תפילה זה מטרה, לימוד תורה זה מטרה, מצוות זה מטרה, כל זה מטרה, שאר הדברים, רק אחות וטבחות, הם משרתים למשימה הגדולה, הם משרתים למשימה הגדולה, אבל זה לא מטרה. לכן, בעזרת השם יתברך, אדם הוא אדם שזוכה לגדל את בניו לתורה, ליראת שמיים. אין קץ בגבול השכר של האיש הזה. זה איש נקרא אוהב השם. זה כתוב אצל אברהם אבינו. כי ידעתיו, מה זה ידעתיו? כמו בועז מודעתנו. מה זה? אהוב שלי. ידעתיו, אני אוהב אותו, למה? למען יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני. אבל אדם שבנים שלוחים בדרך התורה, אין למעלה מזה. כל אחד צריך להתפלל על זה. שמשהו בתורה, זה לא מספיק תפילות. להחדיר בהם תורה, להקנות להם תורה, שים אותם במקומות תורה, מנעו ביניכם מן ההיגיון ושיבו בין ברכי תלמידי חכמים. תעזוב את כל ההיגיונות. מה הוא יוכל, איך הוא יגדל, מה יהיה לו, איך יהיה לו, איזה פרנסה יהיה לו, איזה מקצוע. מה זה מה הוא יוכל? חרדים יותר שמנים מכולם. אוכלים יותר מכולם, תאמין לי. אמרתי לכם, תראה בטן של חרדי, זה הכל מלא תורה. פה זה ירושין, פה זה חתונה, זה השכרה, זה שבעה. זה שמונה, זה תשעה. פה יש, הכל הבטן ועל הכל היום מביאים לילוי נשמעת, לילוי בטנת, אל תשאל, אוכלים יותר מכולם. מה אתה מבלבל את המוח? ראית פעם מישהו שחסר לו, והרבותיי הסטטיסטיקה אומרת, הכי מבהילה בעולם. היום אי אפשר לקנות דירות. רבותיי, תדעו לכם, האנשים שקונים הכי הרבה דירות זה אברכים. יותר מהאנשים עובדים. תנו לי את ההיגיון אחד מיליון. בטח, דתיים גנבים. אני אגיד לך את האמת, אבל הם אלופים, יודעים לגנוב בלי להתפס, זה הבעיה. אתה גונה ונתפס. אותם אף אחד לא תופס. תראה, הם קונים ואף אחד לא תופס אותם. איך זה? יש להם סייעתא דשמיא, חביבי. יש להם סייעתא דשמיא, לא נתפסת. רבותיי, אני אומר לכם, לאברכים יש בתים. אני מכיר אנשים עובדים, בגיל 50-60, הוא גר בשכירות. אבל האברכים, בין 25-30 קנה בית. האברך ההוא כבר קנה כמה דירות, והוא מוכר ומזכיר, ויש לו יחידות דיור. בוא הנה, והוא יושב בכולל. מאיפה זה? שכל טוב לכל עושה, שהם נותן להם חוכמה, בינה ודעת, טק טק טק, השתבח שם הרע. אתה נזין לחיים שלך. אין בזה היגיון בכלל. אין בזה שום היגיון, לא לחכמים לחם ולא ללבונים עושר. זה לא תלוי בכלום. לא תלוי בכלום, זה תלוי רק ברצונו של השם יתברך. ברצות השם דרכי איש, גם אויביי וישלים עמו. הכל מסתדר.
לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו יבין את מטרת החיים, מטרת העולם, להשקיע באמת ב... למה? למען סור בשעון מטה, לא להיות כמו בהמה, לא ליפול למטה כמו אלה המסכנים שנופלים למטה לשאול הזה, לתחתית הזאת של הלאכול ולשתות ולישון ולהתענג וכל השטויות של העולם הזה, וזה מטרת חייהם. אף אחד לא אמר לך לא ליהנות. לעשות מזה מטרה? איפה אבוי לך? זה טוב בשביל להירגע, נפישה, האדם צריך, כמו עכשיו, בישיבות, תראות מה יש בין הזמנים, צריך וקובע שהם יחליפו כוח, גם זה סכנה גדולה. אדם צריך לדעת מה הסכנה שבימים הללו שמור על עצמו. למה בשנייה אחת אתה מתבזבז, מאבד את כל מה ש... דברי התורה קשים לקנותם ככלי זהב, נוחים לאבדם ככלי זכוכית, בשנייה אתה יכול לאבד את הכל. גם בטח צריך לדעת להיות חזקים. אבל עוד פעם, מה המטרה? כן? לדעת באמת את, את הגבולות, ואז בוודאי השם יתברך, הוא שומר והוא נותן לאדם סייעתא דשמיא. יש כאן את הגופיית צמר הזאת, זה כל כך נפלא רבותיי, באמת זה משהו פילה. זה הרבה פעמים אנשים מפחדים לשים ציצית צמר, אני מבין, זה חם להם בקיץ, אז יש כאלה לובשים רק בחורף, ויש כאלה ששמים מבד. אבל תדעו לכם, זה הבדל שמיים וארץ, לא דיברנו על מצוות. זה שמיים וארץ רבותיי, מי שלוקח ציצית צמר זה דאורייתא. ההוא זה דרבנן, זה הבדל... זה כמו בן אדם שנוסע עכשיו, אני יודע, על אוטו ששווה 50 מיליון, והוא נוסע על סוסיתא. זה ההבדל. זה המיוחד שבו זה שזה מצמר, וזה ממש כמו בד רגיל, נעים על הגוף. אז כל אחד יכול לזכות, הנה פה אצל רבי שמואל, יש את הציציות הללו, כל אחד יכול לקחת לעצמו לזכות, שיהיה לו כזה דבר, ילך איתו יום יום, איך אתה הולך בלי ציצית? אתה יודע, אתה תראה בעולם הבא, מה זה כל רגע מקיים... כתוב שכל רגע שאדם עם ציצית זה כאילו קיים תרי"ג מצוות, שכולה ציצית ככל תרי"ג מצוות. מישהו יכול להבין מה זה בעולם הבא, כל רגע שזה היה עליך. אז כל אחד ידע שזה חשיבות גדולה ולעשות מאמץ. ורבותיי, כמו שדיברנו בדברים שלנו פה, שכל אחד ידע מה החשיבות גם של החזקת תורה. תדעו את זה טוב טוב, תכניסו לראש שלכם. כל אחד ידע כמה אני יכול. לא כמה אני נותן, כמה אני יכול, לא כמה אני נותן. יש לי תרומות ומעשות, יש לי מעשות. הלו! אני רוצה לעזור למקום הזה, רוצה לגדל אותו. עוד מעט בעזרת השם, אנחנו מחכים, מתפללים לשם, תתפללו עלינו, שנקום במצא מקום חלופי, איך שאנחנו רוצים מקום חלופי ישר, מתחילים פה עבודה. מתפללים לשם, מי יהיה לו חלק בבית הזה? זה חביבי, אי אפשר לתאר רבותיי את המניה הזאת. זה מניה שדולקת לעולמי עולמים, וכל רגע שהישיבה עובדת וקיימת ולומדים תורה ומתפללים, לא משנה מה לא עושים, זיכוי הרבים, הכל זה שלך, אתה שותף פעיל לנצח. זה לא משהו ש... טוב, עד תקופה מסוימת וזה נגרר, זה ממשיך לנצח. לכן אני אומר רבותיי שכל אחד יראה, אני רוצה לקחת מעשרות לתת לישיבה, אני רוצה לעזור, אני רוצה להיות שותף פעיל אמיתי, לא סתם בא ונותן פעם פה ופעם שם. יש לי את זה בקביעות, וזו זכות גדולה שלך בעולם הזה ובעולם הזה. בעולם הזה זה מגן לך על הנכסים שלך ועל החיים שלך. זה ביטוח, מזה ביטוח, ממש ביטוח חיים אמיתי. וגם בעולם הבא אין שכר, שכרו אין קץ.